What's your favorite number? Mine's 69. Hey, hey, hey. Zuske moj idiot, hey, hey. Zuske moj idiot, hey. Zuske moj idiot, hey. אולי תלמדתי איך לזוז כמו אידיוט, כמו אידיוט. אולי תלמדתי איך לזוז כמו אידיוט, כמו אידיוט. אולי תלמדתי איך לזוז כמו אידיוט, כמו אידיוט. אני גונב את הביט, אתה גונב לי את השורות. ברוך, בוא תראה מי פה תתעלה. מועדון הגג. אהלן, אהלן. וואלק, שמעתי דברים טובים. שבוע הבא, פתיחה. ואתם צריכים בשר. אדום. מה אתה רוצה, שאני אעשה לך עכשיו קדם למועדון שלך? אתה תביא לי כסף? או שתשלם לי בערגליות תות, לא אכפת לי. אני רוצה אחד מהשתיים. קיצר, מה שמעתי יום חמישי הבא יש מסיבה מטורפת. מטורף! חבל על הזמן. יש שם בורה? תסתום את הפה שלך שאתה מדבר אליי. שבוע הבא פתיחת השנה, בליק סנדיי, מתאחד עם רון נשר. ויהיה נדיר! 10:30, כניסה חינם עד 12, להגיע מוקדם. התאריך, ה-27/1/2011, השעה 10:30. הצוות, יום ראשון בלק סנדיי מתאחד עם רון נשר. וכן, זאת תהיה מסיבה מטורפת. לפרטים, או שאלות, או כל דבר הנוגע לאותה מסיבה, יש לפנות לטלמסר 050-330-3997. ועד אז, יום טוב, שבוע טוב. אנחנו נתראה בשבוע הבא. אבל למה אתה זבל כזה? וואלק, אני אומר לך, שבוע הבא אני בא לגג. יהיה בן זונה בגג. רוצה תלוש? הנה יש שמה, לך תביא, הזבל. יום חמישי בגג, יהיה חם. מכירים את זה שאתם רוצים לצאת למועדון? מכירים את זה? יום חמישי מגיע, אתם רוצים לצאת מהבית, לא יודעים מה לעשות. למי תפנו? תגיעו לגג. פתיחה מחשמלת. רון נשר, 050-3997, ולפני תשימו 330. אני הייתי רועי לוי. ערב טוב לכם ומבורכת. אני רק רוצה מזמין אתכם שבוע הבא למסיבה מטורף שלנו במועדון הגג. יש שם רון נשר, בירה נשר, אלעד סלים, אחמד סלים, עופר משיח, וגם המשיח יבוא לחגוג איתנו. אז אמרי בבקשה תשים לי את ההמנון שלנו, ובשבוע הבא אני בגג. מטורף. יום אחד אני הולך ברחוב מטיילת, פתאום אני קולט ברחוב סעדיה גאון, איזה מישהו צועק לי הצילו. אני בגג, הצילו. אני בגג. לא הבנתי מה הוא רוצה. עליתי למעלה וחוויתי מסיבה מטורפת. חבל על הזמן. יום חמישי, גג. הוא בא לילות, כפות רגלייך מסריחות. הוא בא ימין, כפות רגלייך מסריחות. אני מקליט. שבוע הבא תבואו לגג. יהיה מטורף. מה זה מטורף? חבל על הזמן. תקווה, אתה רוצה להגיד משהו? מה גם זה? קראת לי דוד. את באה איתי שבוע הבא לגג? יש מסיבה מטורפת. חבל על הזמן. אם את לא באת, סתם קוף ים. וויק, שאני קוף, שאני בים. אתה חושב שאתה מושלם חביבי, אז אני אלך לגג, אבל אני אלך לבד, בלעדיך. מה נראה לכם? שתעשו מסיבה בגג ויגאל מזרחי לא יגיע? אז אתם טועים. למה בשבוע הבא אני בא עם הרוסים, עם בולדוג ועם הבורר. מזל שלכם שאני לא טס לגרמניה. אז יגאל מזרחי, הידוע יותר בכינויו יגאל הנאצי, מגיע עם כל הגוף החטוף שלו. אושרית, לך תחכי לי ערומה על הספות בגג. רוצה לראות איך זה מסתדר לי עם העבירה. מה קורה? סיימת יגאל? תראה, אני גם רציתי להגיד כמה דברים בשם הבורר. גם אני וגם ברוך הסוני. אנחנו נגיע ואנחנו נבלה בגג. אני שמעתי שרון נשר יוצא לי תלושים של דייסת קוואקר וטונה. יום חמישי אני בגג, ואני בא עם אביית חול. רון הפרסי כבר לא יגיע, אבל רון נשר יהיה. טוק. שלום רון נשר. אני הגעתי אליך לסלקציה כי אני רק רוצה לעלות ולבלות. לא משהו רציני. אני באתי פה עם חבר שלי פילוס. זה היה ככה שהגענו. ואנחנו רק רוצים לעלות למעלה, לשתות כמה דרינקים וזה הכל. אני פונה ללב שלך.
20 שנה אני במסיבות, 20 שנה לא ראיתי כזה גועל נפש. כבר בהפסקה של המסיבה אמרתי למרציאנו שאני רוצה ללכת רק לגג. לאן אמרתי שאני רוצה ללכת, מרציאנו? לגג. אז יום חמישי אני רק בגג. עמינדב, אתה בא איתי? שמוע, אני לא ילד, אבל גם לא זיאב, בטח לא שפואן. אני דורבן שיודע לקלוע בזמן, וביום חמישי אני בגג. אני והבת שלי. אני הפעדתי את זה. אתם רוצים שאני אעשה לכם כתב? לגג. בסדר. אפילו שאני לא שומע את המוסיקה, אני אבוא. למה? שאנשים רוקדים. אני פיל. זה חזק. בלב. אז אני הפעדתי את זה. חזק. פעימה. יום חמישי. בגג. יואו דוד, מה קורה אנשים? כאן OTG אורטגה בן אדם. ואני ביום חמישי, שאני רוצה לשמוע מסיבת היפ-הופ מטורפת אחי, אני רק בגג אחי, יאמן, דוד, תגיעו כולכם אחי, אנחנו כולנו נהיה שם ונעשה בלגן. שעה. יואו, כאן בוסקלס, טאג סלאש כל הרחוב, ואני בשבוע הבא נמצא בגג, סעד יגרון 24, מאחורי מועדון הבוקה, יהיה פייר אח שלי. כאן ראש הממשלה, ביבי נתניהו, ואני בשבוע הבא מגיע עם כל הפמליה, עם כל מפלגת הליכוד. אני מגיע לגג בשביל לבלות ממוזיקה איכותית ולצאת קצת מכל הבלגן של הקואליציה וכל החרא הזה. אז יום חמישי אני בגג, וגלעד ארדן, הוא גם יבוא איתי. שרה, זה בסדר אם אני אלך? אז אם ביבי רוצה להגיע, גם אני אבוא ואגיע לגג, כי לא הגיוני שאני ומפלגת העצמאות החדשה שלי לא נבוא ונעשה איזה איבנט ככה כמו שצריך. אז אני שם, גם ככה זה ליד הבית, אני גר באקירוב, לא? תראה, בתכלס, שבוע הבא אני אגיע לגג, למה שמעתי איזה מסיבה מטורפת, ווואלה, אולי אני אביתי את שלומי שבת אחרי ההופעה בגן סאקר, למה... תראה, יש מצב נגיע, וואלה, אני אומר לך, אני אגיע. נכון צדי, אתה זורם איתי? למה אני נראה לי זורם, ואם בא לכם זרק איתי, אז תגיעו לגג. תראה מה אני אגיד לך, זה היה טוב. אבל זה יום חמישי, אני בן אדם מבוגר, זה קשה. סך הכל ב5 מילים, זה טוב, זה חמישי, זה קינזי, זה רונש, אני אהיה שם, זה טוב, זה בסדר. מה המצב כפרות עליכם? כאן ירון אשבל, מנהרת הזמן, וגם אני, יום חמישי אחרי השידור מגיע לגג, אז תגיעו בהמוניכם, שירים ישנים לא יהיו, אבל אני אהיה כפרות עליכם, יום חמישי רק בגג. מה המצב אנשים יקרים? כאן אליקו, ואני נמצא ברחוב סעד יגאון 24, ומה שהולך כאן טירוף, חבל על הזמן, ים של מבצעים, ים תלושים, ים הנחות, רק בסעד יגאון, מועדון הגג, תגיעו מהר, תודה רבה. אני נורא מתרגש, זה חדש גם לי כל היחצנות הזאת, אבל אני אעשה את זה נכון. אני הולך לעשות טריק קטן, ותראו איך שבוע הבא כולם מגיעים לגג. אז תתרכזו בבקשה, תעמדו מול המרכב ותספרו יחד איתי. 1, 2, 3. אולי תלמדתי איך לזוז כמו אידיוט, אולי תלמדתי איך לזוז כמו אידיוט, אולי תלמדתי איך לזוז כמו אידיוט, אני גונב את הביט, אתה גונב לי את השורות. כולם גנבים כי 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 נו אולי תזוז כמו אידיוט,